מה קורה חברים? ברוכים הבאים לערוץ שלי. היום אני רוצה לנסות את האתגר של התלייה על המתח של המאה השניות. לא יודע מה נצליח להתעלות על המתח במאה השניות. אז יאללה, בואו תראו. טוב חברים, שיהיה בהצלחה. טוב, בעיקרון הצלחתי לעשות 100 שניות, תוצאה די טובה, פעם באה אני אנסה לעשות את זה 2 דקות, נראה אם אני אצליח 2 דקות. יאללה ביי חברים, תרשמו לערוץ.